بنيتي يوم اريكس 580 של חברת סיילפייר. זאת גרסה שנקראת נייטו פלוס. תראו, יש לה פה לד יפה, מה שאני אוהב את הלד של הלוגו סלאם של סיילפייר. יש להם פלטה דווקא, אחלה פלטה, אבק כזאת גם. כרטיס די עבה, די מסיבי. אני אהבתי שיש לי באמת מבחינת רשמה 8 ו-6 ולא כמו גרסה קודמת שסיכרתי של אורוס, יש להם רק 8. גם בכללי הם מעברים פה יותר גדולים משל האורוס. בכל מקרה, בואו ניכנס לנייטו בגלל. אני פה בתוך הבנצ'מארק, רק אני מלכתחילה כרגיל מסתובך עם האור. אני עוד הפעם, אז אני מעדיף ש... לא משנה, תסדר אותו כדי. אני שנייה איך לסדר את העניין עם האור. רק אני לוחץ שנייה להתחיל. גם אני אפקס את... כך זווית שלא יפריע לנו לכל הבנצ'מארק, או לפחות בערך. שהוא RX 580 זה כמעט טירוף. במשחק עצמו שניסיתי מקודם שיחקתי קצת, מה שיחקתי? לא משחק משחקים, מורדתי רק בשביל הבנצ'מארק הזה. שמתי GTA V על הגדרות הכי גבוהות שיש. בהתחלה זה נתן לי משהו גם כמו פה, כמו הבנצ'מארק 50 ומשהו. אחרי זה שאלתי את המחשב דלוק על המשחק בערך איזה שעה, המעלות הכי גבוהות שהגיע לי זה 62, שזה עוד הפעם 62 זה אפילו לא מעלות של 1060 שלא לוקח כמעט חשמל. אני באמת מאוד מרוצה מהכרטיס. אני חושב אחת הקניות הטובות שעשיתי בזמן האחרון, וזה גרם לי דווקא לרצות לקנות עוד כרטיסים מהחברה הזאת. לדעתי אני אנסה לקנות בהזדמנות אולי RX 570 של החברה הזאת. אני רוצה לראות איך הם גם מגיבים.
בואו נתרכז רגע בבנצ'מארק הספציפי הזה, אנחנו 55 מעלות, 100% מאמץ, 17% סיבוב בעברי. אני מצטער כל פעם שאני עושה את הבנצ'מארק, זה קורה שאני מביא את הכרטיסים וזה כבר יוצא אמצע הלילה, אז כבר אין לי קול ואין לי כוח. אגב, למי שיטה, למה תמיד אני רואה את המנורה מעצבנת והארורה הזאת ולמה אני לא מכבד את זה או איכשהו? זה כי... רגע, שנייה, עזבו אתכם, רגע, שנייה, תוצאה. הנה, קיבלנו 52.6, בארקס גם קיבלתי 52.7 או 8, בשני הארוס. זה אחד אחר, אבל... עוד הפעם זה יהיה נצניח, אם אני אריץ את זה עוד הפעם אולי אני אקבל אותו תוצאה, כי זה 52.6 לעומת 52.7 או 8 שקיבלנו שם, זאת התוצאה. בכל מקרה, מה שיותר חשוב לי שהכרטיס הזה הוא יותר טוב מבחינת קירור. מעלות של הקודם הגיעו 60 ומעלות, כמעט 10 מעלות יותר אם אני לא טועה אפילו, ואחוז מעבר יותר גבוה. פה אנחנו עומדים על 17% מעבר, שזה כלום. כרטיס בכלל לא מתחמם.